שלום לכולם, קוראים לי אייל חי, ואני מאמן כדורגל אישי לכדורגלנים תחרותיים. רונלדו, חוטף ספינה, יפה מאוד. הסיפור שלי מתחיל בילדות, כשרציתי להיות כדורגלן מקצועי ולהצליח ברמות הכי גבוהות, ובבית הספר היסודי אני זוכר איך שהיו בוחרים אותי ראשון, את הכי טוב שיש. כשהגעתי לחטיבת הביניים, פתאום הכדורגל לא היה חלק מהחיים שלי כמו בבית ספר יסודי. מצאתי את עצמי אבוד, מצאתי את עצמי מרגיש שאני שקוף. אני מסיים את הצבא, אני מתחיל לעבוד, ושם הייתי צריך להדריך ולעמוד מול קהל. כשאני עומד מול קהל, כל הזמן חושב מה אחרים חושבים עליי, אולי אני לא מספיק טוב, מה הם יגידו. החרדות והפחדים והחששות פשוט צפו שוב ושוב. אני לא מבין ממה זה, אני אפילו לא מודע לזה. כי כל הזמן, מהילדות, הייתי רגיל שאומרים לי את הכי טוב. הכדורגל, הוא היה המשענת לביטחון שלי ואני לא הבנתי את זה. יום אחד, אבא שלי, שהיה מודע לקשיים שהיו לי, הביא לי ספר, והוא הציע לי לקרוא. הספר הזה נקרא כוחו של התת מודע, שנכתב על ידי ג'וזף מרפי. עכשיו, אלו מכם שלא רגילים לקרוא ספרים, אני בכל אופן הייתי כזה, פשוט שמתי אותו בצד והתעלמתי ממנו. אחרי חצי שנה, לקחתי את הספר ואמרתי, טוב, הגעתי לנקודת שפל, לנקודה כל כך גרועה בחיים, שדי, מספיק עם זה. התחלתי לקרוא את הספר, שמתי לב למשהו מדהים, שברגע שאני קורא את הספר, פתאום הדאגות והחששות שהרגשתי אותם ממש בגוף שלי 24 שעות ביממה, הרגשתי אותם נעלמים. אז זה כבר גרם לי להמשיך לרצות לקרוא בלי שאף אחד ישכנע אותי לקרוא. וככה נכנסתי לעולם ההתפתחות האישית. התחלתי פשוט לקרוא עוד ועוד ספרים ולהעמיק את הידע והניסיון שלי בכדורגל ובחיים בכלל. היום אני עוזר לכדורגלנים לממש את הפוטנציאל שלהם בשיטה שפיתחתי שנקראת שיטת הבמה. השיטה מורכבת משני דברים עיקריים. אחד זה אימוני כדורגל במגרש, אימוני כדורגל תכלס. והדבר השני זה שיחות מנטליות שעוזרות לכדורגלנים להפיג אמונות מגבילות שהם אפילו לא ידעו שיש להם בהרבה מקרים, ולהוביל אותם לשחק בביטחון מלא בעצמם וביכולת שלהם. התוכנית מורכבת מ10 מפגשים, כאשר בארבעת המפגשים הראשונים אני עוזר לכדורגלן לבנות ביטחון עצמי עוצמתי, כדי שהוא יוכל לממש את הפוטנציאל שלו בכדורגל ובחיים בצורה הטובה ביותר. בשלושת המפגשים הבאים אני מלמד את השחקן להציב מטרות, למדוד את ההתקדמות שלו ולבצע מעקב אחרי ההתקדמות שלו, כדי לוודא שהוא משתפר מאימון לאימון, ממשחק למשחק ומעונה לעונה. בשלושת המפגשים האחרונים של התוכנית אני מלמד את הכדורגלן ליצור ולבסס הרגלים מנצחים לאורך זמן. אנחנו בעצם לומדים על הרגלים של כדורגלנים מצליחים ומובילים בארץ ובעולם, ואנחנו מבינים איך לבסס אותם בתוך החיים שלנו, כדי שנוכל לעבור מההווה לעבר העתיד שלנו בצורה אפקטיבית ויעילה. אני עובד עם כדורגלנים מגילאי 10 ועד בוגרים כולל, ואני מזמין אתכם להצטרף אליי ולהפוך גם את הילד שלכם לסיפור ההצלחה שכל כך מגיע לו להיות.